נו. רגע. דף ריק. חבר'ה, אנחנו בתחרות. אני יודע, אבל זה... ואקן. בוקר טוב גבעתי שלו, מה שלומך? אוי, לא משהו. אני דואגת מהמצב. כל החברים הישיבה שלי, יהוד עליהם, חולים. בואי לי, כן, זה נורא. אצלי שמשון חולה כבר שבועיים, אני לא יודעת מה לעשות. אין תרופות ואני פוחדת לקחת אותו לרופא נוצרי שלא יעשה אותו חס וחלילה גוי. הוא צריך מנוחה וזה. תודה לאל, לא חסר. כולם פה יושבים על השוחט ולא עובדים. נו. סיימת להקריא. בוא תתן לך כסף מהשדר. תראו לפי החלוקה, אני מקבלים רק שליש מהכספים. ולמה זה מספיק? אין לנו כסף לעבור לבתי מחסה. למה? אבל גם שם, לא יותר טוב. איזה מצב. אולי נלך לכותל להתפלל לפרנסה טובה. אתה יודעת מה חשבתי? לצאת מהחומות. די מי? יש לך חומות? מה יש שם? שכונים, נדה, טיפ. רק הריות ונמרים, ומי יודע איזה אנשים שיקחו לך לא שאין לך. אבל אולי הנדבנים צודקים. שמעתי שהם בונים בתים מרווחים, נקיים, לא רק מכאן. אני בחיים לא אצא לכאן. עדיף לי לקרוא את הזבל מאשר לסתכל לחיים שלי. וחוץ מזה טוב לי כאן. קרובה לעם שלי, לקדוש ברוך הוא, וחוץ מזה, איפה הבן שלי ילמד תורה? אני שהבן שלי יחיה. אני ממליצה גם לך לעבור. ואולי גם שם נהיה שכנות. כן?